מיכאל, מה קורה? מה קורה, סר? סר? מה אתה עושה? משחק בטלפילד. בטלפילד? הבעיה. אתה זוכר שיש מבחן מחר במתמטיקה? בסדר, מתמטיקה זה לא כיף, בטלפילד זה כן כיף, זהו. אבל צריך להתכונן. כמה אתה יכול לשחק בטלפילד? יש דברים יותר חשובים לעשות בחיים. מתמטיקה? תאר לך אם מתמטיקה הייתה כמו בטלפילד. נגמר לה תחמושת ואין לי איך להשלים את התרגיל. תשתמש בנוסחת השורשים. כן, מפקד. שכחת לעשות מכנה משותף. וואלה, כן, אני תמיד נופל על זה במבחן, תמיד יורד לי נקודות. אתה אין לך את 4 יחידות. זה לא מטורף כמו 5, אבל זה גם לא קל. אני מזהה שתי מטרות נאות מכיוון מזרח, בדרך אליכם. יאללה, בוא נקח את המשקים. איך תבדוק שם? אני אשמור פה. לך מסביב, זז. Noob.
יו, תחשוב לכי יש 3 יחידות. אתה רציני. למצב הזה אתה רוצה להגיע? לא. אז בוא ללמוד. לא. נו, מה יש לך? מיכאל, למה לא אמרת לי שאתה משחק? מה נשמע דור? אתה משחק קרוב? יאללה, בוא. מה עם מתמטיקה? מי רוצה מתמטיקה? איך, נו, היא לכלכה אותי, נו. אם מתמטיקה הייתה כמו באטלפילד. למה?